מי מגן על האימא מולדת? אבא מדינה. דבלט בבא. דבלט בבא הוא הגבר שמגן על המדינה. אז אני מסתכל אל המצלמה ואני אומר, לפני 2028 אני חושב שטורקיה תלך לבחירות המוקדמות, וכך ארדואן יוכל להכשיר לעצמו עוד 5 שנים. שלום לכם צופים וצופות, מאזינים ומאזינות, אנחנו נמצאים באמצע חודש יוני ושמחים לארח שוב את עמיתנו חי איתן כהן יאנה רוג'ק. מצוין, תודה. חשוב להגיד גם את השם משפחה הטורקי כדי להבין שאתה יליד טורקיה. ופעיל עדיין ברשתות החברתיות ומלמד ומרצה על טורקיה, אז אנחנו באמת רוצים לדבר איתך היום על תפקיד של טורקיה תופסת בעולם, ובעיקר בעולם שלנו, במלחמה שלנו. וכמי שעוסק בכלכלה, אני מתעניין תמיד גם בפן הכלכלי, ואני אשמח לפתוח איתך בשאלה שבאמת מעניינת אותי בין תרבות לכלכלה. אנחנו יודעים למשל שבמדינות מערביות, כשלוחצים לך על הכיס, אתה מתחיל להתעצבן ויכול גם לצאת לרחוב. ואני מתפלא לראות שהאזרח הטורקי, החיים שלו הולכים ומדרדרים מבחינת רמת החיים, ולא רואים אותם יוצאים עדיין לרחובות, כועסים, ממורמרים. אז שני דברים. א', אם אתה יכול לספר באמת מה קורה, איך זה משפיע על מעמד הביניים, על רוב הטורקים, האינפלציה הגבוהה, המטבע שקורס להם, הריבית הגבוהה מאוד, ואיך זה משפיע על משק הבית, ואיך זה בא לידי ביטוי אצלם. אז קודם כל, בתוך השאלה שלך היה סיכום מושלם, אני מוכרח להגיד. כבר אנחנו רואים כ5 שנים הידרדרות מתמדת בכלכלה הטורקית, הפיחות של הלירה הטורקית, למשל כשארדואן עלה לשלטון ב-2002, מפלגתו ליתר דיוק, הדולר היה, דולר אחד היה שווה 1.7 לירות טורקיות, כיום זה חצה את הגבול של 30 לירות טורקיות. זה אומר שהאזרח הטורקי הפשוט מרגיש את העוני. ברגע שהם עוברים את הגבול היווני הבולגרי, הם הופכים להיות פי 30 עניים יותר. וזה כמובן פשוט פוגע בהם, פוגע ברמת החיים שלהם. טורקיה היא כלכלה פתוחה מאוד ליבוא וייצוא מן המערב, אז כתוצאה מכך כל פעם ברגע שאנחנו רואים איזשהו פיחות בלירה הטורקית, אז אוטומטית זה משתקף במחירים לצרכן. אז מיום ליום אפשר לראות את העליות במחירים. זה בעצם שינה גם את ההתנהגות של הצרכן מיום ליום. אנשים פשוט אוהבים לחלק את זה לכמה תשלומים יותר, על מנת בעצם לא להיות מושפע מהפיחות של הלירה הטורקית. בנוסף, אפילו אם הם לא צריכים משהו, הם חושבים שהמוצר עלול להתייקר עוד יותר, אז הם קונים הרבה יותר ומוכרים את זה, כאילו יש פתאום שוק שחור וכדומה. אז מה שאנחנו רואים, כפי שאמרת, בגלל העלייה של הריבית גם במדינה, המשק הביתי מתקשה מלהתקיים. רק שנה שעברה, ב-2023, טורקיה הלכה לבחירות. וכולם חשבו בדיוק כפי שאמרת, שהעם עכשיו ירים את הכפפה וישלח את ארדואן הביתה, כי הכלכלה קורסת. אבל עובדה, ראינו שלמר ארדואן יש 9 נשמות כמו החתול. אבל מה? והעם פשוט, חייבים להגיד את האמת, עם כל הבעייתיות של הכלכלה והכל, העם ככל הנראה אוהב אותו, הרי הוא בסיבוב הראשון הצליח לקבל 49%, ובסיבוב שני 52%. בעצם הוא גם מדגיש כאילו יש פה דמוקרטיה לתפארת, והוא לא רודן, ומן הסתם הוא הצליח להיבחר שוב. אז נשאלת השאלה, מה הסוד הקסם שלו, אוקיי?
אז ככל הנראה יש כל כך הרבה אנשים שקשרו את גורלם לגורלו. כלומר, אם וכאשר מישהו אחר יגיע ויחליף אותו בשלטון, סביר מאוד להניח שמישהו יחליף אותו, ירדוף אחריו ואת כל מי שקשרו את גורלו לגורלו של ארדואן. כלומר, ישאלו את האנשים האלה, איך פתאום התעשרת? אוקיי, וכדי להימנע מהשאלה כזאת, אפילו אם הם לא כל כך מרוצים מארדואן, הם ממשיכים לבחור בארדואן, והם אומרים, אנחנו לא רואים אלטרנטיבה, גם המועמד של האופוזיציה הטורקית כמאל קליצ'דרולו לא היה בן אדם קריזמטי, הוא לא היה סוני, זה סיפור די ארוך שאולי נצטרך להקדיש שידור שלם גם על הנושא הזה. שורה תחתונה, מה שאנחנו ראינו, עד הבחירות ארדואן אפילו ניסה להוריד את הריבית גם בגלל האידיאולוגיה האיסלאמיסטית שלו, והוא גם באמת מאמין באופן מאוד מוזר שברגע שהוא יוריד את הריבית גם האינפלציה תרד. אבל כמובן כלכלה זה מדע, וכולם אמרו לו שזה לא דרך, הדרך לא דרך. וכתוצאה מכך, נסביר שבכל העולם מה שמקובל וידוע, שמעלים את הריבית, יש לך פחות כסף להוציא, נכון, ואז אתה קונה פחות, וזה מרסן את האינפלציה, מה שרואים היום בארצות הברית ובישראל, אבל הוא אמר, אני אתחכם. נכון. זה הפוך. בדיוק. וממש אחרי הבחירות ב-2023 במאי, הוא הרי הצליח לרכוש עבור עצמו עוד 5 שנים, אבל הוא יודע שהאשראי שלו זה לא לנצח. אז כתוצאה מכך, על מנת לשקם את הכלכלה, הוא הביא את שר הכלכלה הנוכחי, שר האוצר הנוכחי, שר האוצר, כן, מחמד שימשק, שהוא רק מאמין, זוכה לאמון בכל השווקים הבינלאומיים, יש לו שם בינלאומי, והוא הגיע עם תנאי שעל ארדואן לא להתערב, לא להתערב בתהליך קבלת ההחלטות. עם כניסתו של שימשק לתפקיד, הוא פשוט ראה שהריבית עמד בסביבות 7-8%, הוא אמר זה לא ייתכן עם האינפלציה כזאת, והוא התחיל להעלות את זה בהדרגה, היום זה חצה את הגבול של 50%, אוקיי? וזה דבר דורסני, פשוט איך אפשר להתקיים, איך אפשר להחזיר משכנתה, נכון? כל המחירים לצרכן רק עולים ועולים, אז אנשים פשוט מאוד מתקשים בקיום של היומיומי, וקשה להם לרכוש מוצרים בסיסיים, מזון וכולי, למשל בשר, זה רק נחלת האליטות, כבר לא כולם יכולים להרשות לעצמו. שזה משהו חדש של השנים האחרונות. כן, כן, אז במקום זה אנשים, אם אתה לא יכול למשל לקנות בשר, מה אתה קונה? עדשים ירוקות למשל, אז כתחליף, שעוד הפעם אנחנו מדברים על חלבון, אבל מן הסתם אם אתה לא יכול לקבל את החלבון מהסטייק, אז אתה מקבל את זה מעדשים, כן? אז לא כולם אוהבים לאכול עדשים, אבל יש כאלה אומרים, לכל דבר יש מחיר. אז בדיוק בנקודה הזאת, ברצוני להפנות את תשומת לבך לפוליטיקה. למשל, כשאנחנו מדברים על ההחלטה הטורקית, על סיום של יחסי המסחר בין ישראל לטורקיה, אז כשמסתכלים למאזן יבוא וייצוא, אנחנו רואים היטב שהמאזן יבוא וייצוא היה לטובת טורקיה. כלומר, הטורקים הרוויחו יותר כסף וקנו מאיתנו פחות. כלומר, הייצוא הטורקי היה הרבה יותר גבוה, במיוחד המוצרים כגון מלט, פלדה, אלה מוצרים מאוד אסטרטגיים בעיניי, והטורקים בהתחלה אפילו הקפיאו את ה מוצרים האלה, ולאחר מכן שמו קץ לכל המסחר. אז המסחר בכלל. בהתחשב העובדה שאנחנו רואים שפשוט טורקיה אמרה, אני לא רוצה להרוויח יותר כסף, אוקיי? שזה בעצם היגיון מאוד עקום, אוקיי? כי בהיגיון שלנו, ההיגיון הישראלי או ההיגיון המערבי, אתה יכול להגיד, טוב, עסקים כרגיל, אני לא כל כך אוהב אותך, אבל בוא נמשיך לעשות עסקים. אז בטורקיה אנחנו רואים, בטורקיה אנחנו רואים שזה לא המצב. ארדואן פשוט, בגלל כל מיני חישובים פנימיים,
הוא נאלץ לקבל את ההחלטה הזאת, אבל גם דבר אחד נוסף הוא, ברגע שהוא יוצא נגד מדינת ישראל, אז הוא בעצם עושה שרירים בבית, ומנסה להראות לכל הקהל הבוחרים, וגם לעם הטורקי, וגם לעולם המוסלמי, שיש לו איזושהי מורשת. ובדיוק הנקודה הזאת, שהוא בעצם מפסיק עם המסחר עם מדינת ישראל, אז יש לזה מחיר, אז טורקיה כאילו מוכנה לשלם את המחיר, ואפילו אם יהיו סנקציות על טורקיה, אז המחיר, בעצם הפיחות יתר של לירה הטורקית, יהיה בעקבות ההתנהגות העצמאית של טורקיה בעתיד. אוקיי? בעצם, אם וכאשר אנחנו נרגיש את העוני יותר ויותר, זה לא בגלל הטקטיקה הלא נכונה של ארדואן כביכול, אלא בגלל מה? אלא בגלל האימוץ של מדיניות החוץ העצמאית הכביכול של טורקיה. וזה המיינסטרים בטורקיה? זאת אומרת, הרוב חושבים שעדיף להקריב מהכסף שלנו, מההכנסות שלנו, העיקר להתרחק מהמערב ולהיות עצמאים? אני יכול להגיד לך שלצערי, אם וכאשר לפני כמה שנים טובות זה היה השוליים, לצערי הרב השוליים האלה התרחב למיינסטרים, והם בעצם גם כבשו את האזור של המיינסטרים. לצערי הרב, גם כשמסתכלים כיצד העם הטורקי מסתכל כלפי מדינת ישראל, אני גם לצערי הרב יכול להגיד לך שהמיינסטרים גם נכבש על ידי השיח האנטי-ישראלי, האנטי-ציוני, אפילו האנטישמי. אנשים פשוט לא כל כך מודעים, ברגע שהם מוצאים מהפה איזשהו משפט, הם לא מודעים מה המשקל של המשפט, והם פשוט גם מוצאים את עצמם במחוזות הלא רצויים. כן, ולמרות שבבחירות המקומיות, לרשויות המקומיות, כן. התעוררה איזו תקווה שהנה אולי העם מתפכח מארדואן, לא? אתה צודק, אבל אני חושב שחייבים לקחת את התוצאות של הבחירות לרשויות המקומיות בעירבון מוגבל, ואני עוד הפעם רוצה להפנות את תשומת לבך ל-2019. ב-2019 קיבלנו תוצאות, אולי פחות, אפשר להגיד שאפתניות, אבל די דומות מבחינת השורה התחתונה. אז איסטנבול, אנקרה ואיזמיר, שלושת הערים הגדולות של טורקיה, נפלו בידיים, או פשוט האופוזיציה הטורקית הצליחה להשתלט עליהם. זה היה כמובן, היה מאוד יוצא דופן, היה מאוד חיובי. גם בבחירות האחרונות זה קרה, אז אפשר להגיד מה השוני, נכון? 2019 אנחנו ראינו שלמרות התפוסה, אז הרבה אנשים חשבו שהתפוסה של 2019 יביא לנו גם תפוסה נוספת נגד ארדואן ב-2023 בבחירות הכלליות. אז מה אנחנו מבינים פה? אנחנו מבינים פה שברגע שהגורל של ארדואן לא מונח על הכף, העם הטורקי יודע היטב אם מפלגתו של ארדואן לא תזכה באיסטנבול, אנקרה ואיזמיר, אבל עדיין הנשיא יהיה ארדואן, אבל אנחנו נעביר מסר לארדואן שמה שעשית בכלכלה א' ב' ג' זה לא בסדר, אז לך תפיק לקחים, ולאחר מכן אנחנו עדיין רוצים אותך כנשיא. אוקיי? אז עוד הפעם היגיון די הפוך, עוד הפעם אפשר להגיד שהאוכלוסייה, העם הטורקי ממש מפולג, העם מפולג מאמצע כמו אבטיח, ככה אני קורא לזה, השאריות של האבטיח בצד אחד בעצם משנה את כל התמונה הפוליטית, ולשמחתו של הנשיא ארדואן זה היה תמיד לצידו. כן, אז אתה אומר, הוא כרגע לא באמת מאוים מהבית, וכל הסימנים מראים שהוא כנראה ישרוד עד 2028. עד, לפי החוקה הטורקית, עד 2028 הוא חייב לסיים את התפקיד, ואין לו זכות לרוץ כאילו עוד הפעם. אבל אותו החוקה גם קובעת, אם וכאשר הוא יכריז על בחירות מוקדמות, אז החוקה כאילו מתייחסת אליו כאילו הוא לא השלים את הכהונה האחרונה שלו כהלכה,
זאת אומרת, אז, הוא יכול ב-2027 להאריך בעוד 5 שנים. אז אני מסתכל אל המצלמה, ואני אומר, בניגוד למה שכרגע מודגש בכל המקומות בעולם וגם בטורקיה, טורקיה כן תלך לבחירות מוקדמות. בטח אני חושב שהבחירות האלה יוכרזו ב-2026, הכי מאוחר בתחילת 2027, ולפני 2028 אני חושב שטורקיה תלך לבחירות המוקדמות, וכך ארדואן יוכל להכשיר לעצמו עוד 5 שנים, והוא יהיה איתנו עוד לפחות 9 שנים. יש עוד אפשרות, הוא יכול ללמוד מפוטין. איך משנים הוא גם... הוא כבר למד מפוטין. לא, הוא לא. כבר עשה את זה בעבר. הוא כן. היה נשיא ללא סמכויות. הוא היה מדוודב. כן. אוקיי? והיה לו, פוטין משלו ראש הממשלה בינלי ילדרים. כן. או ליתר דיוק. סליחה, אני מתקן את עצמי. הוא היה פוטין ללא סמכויות. כן, והיה כן. לו מדוודב משלו, שהוא היה בינלי ילדרים. הוא חתם על כל הצווים ועל כל ההחלטות. והפך לחותמת גומי. לאחר מכן ארדואן ביטל אותו, כאילו ביטל את המוסד הזה, רשות הממשלה, ופשוט קיבל את כל הסמכויות לידיו. אז האם ארדואן עשה את זה? הוא כבר העתיק והדביק את מה שוולדימיר פוטין כבר עשה. בדיוק, עכשיו אם הוא שולט בצבא והוא שולט במערכת המשפט, הוא ממנה שופטים שם, ולמדתי את זה ממישהו אצלנו, אז אם הוא כבר במילא שם, אז המרחק בין זה לבין להפוך את טורקיה לדיקטטורה הוא קטן. זה ייתכן דבר כזו שיש להם DNA חזק לדמוקרטיה? אז קודם כל נגדיר מה זה דמוקרטיה בשפה הטורקית. בטורקיה יש אכן בחירות חופשיות. אוקיי, מה זה בחירות חופשיות? לממשלה יש יתרון עצום מבחינת התעמולה והכל לאופוזיציה אין, כמובן זה לא חופשי כן. עדיין, זה לא הוגן, אבל זה עדיין חופשי. כלומר, יש עדיין תקווה שאתה יכול בעצם להחליף את השלטון באמצעות בחירות. נבחרת, אתה הפכת להיות ראש הממשלה, אז לפי ההיגיון הטורקי, שזה די עקום עבורנו, הישראלים, על המיעוט המובס, להיות שקט לחלוטין במשך 5 שנים עד הבחירות הבאות. כלומר, מה מונטסקיו אמר? שהפרדת הרשויות וגם הגנה של המיעוט. בבית ספרנו אין דבר כזה הגנה של המיעוט. אם הפסדת את הבחירות, אתה תצטרך לדעת לשבת בשקט בפינה, עד המועד הבא של הבחירות יגיע. זה למרות שראינו הפגנות בטורקיה, זה הפגנות, לא מוזר. הפגנות ראינו ב-2010 למשל, נכון. מה התוצאה? המארגנים הראשיים של ההפגנות הוכנסו לכלא באשמה של תכנון הפיכה אזרחית נגד הממשלה הנבחרת. בספרי לימוד אותם ההפגנות פשוט קיבלו את החותמת בבתי ספר, ככה מלמדים, שזה לא הבעת דעות שונות, אלא ניסיון הפיכה. אז זה מאוד בעייתי. אז בעצם ברגע שאתה תלמיד בבית ספר, אתה כבר מקבל את האיתות מהמדינה שכדאי לך לא להפגין. כן. כדאי לך לא להפגין, לציית לחוקים, לשלם מיסים, להתגייס למדינה, לצבא. וזהו. אוקיי? ואז לציית. לציית שזה שם המשחק. אם תרשי לי, אני גם רוצה לתת לך מימד נוסף מאיפה כל הרעיון הזה מגיע. כשאנחנו מסתכלים לאלף בית של הלאומיות הטורקית, אנחנו רואים שאיך אנחנו למשל מגדירים את המולדת הטורקית, אנה ותן. אנה ותן זה אומר אמא מולדת. מאיפה המושג הזה מגיע? מהמילה אנטוליה. אנטוליה בשפה הטורקית זה אומר אנדולו. אנדולו זה אומר מלא אמאות. משמעות הדבר היא, המולדת שלנו היא אמא וחייבים להגן עליה. כלומר, אם וכאשר יש פה איזושהי הפרה בגבול של למשל המטוס הרוסי שהפר את הריבונות הטורקית, זה אומר, אנסו את האמא שלנו. מה אנחנו צריכים לעשות אם אונסים את האמא שלנו? אנחנו מפילים את המטוס הרוסי. אפילו האמריקאים לא יכלו, לא העיזו לעשות דבר כזה, הטורקים עשו. לאן אני חותר? מי מגן על האם המולדת? אבא מדינה, דבלט בבא. דבלט בבא הוא הגבר
שמגן על המדינה. אז איפה האזרחים פה? האזרחים הם הילדים. הילדים הקטינים, הקטינים הם כמובן לא יכולים לקבל שום החלטות על דעת עצמם. נכון? אז האזרחים אסור להם להפגין, כי האמא והאבא מחליטים במקומם. זה בעצם הסוציולוגיה, זה בעצם הלאומיות הטורקית, זה בעצם תרבות הטורקית. אתה לא מכיר בדיוק DNA דמוקרטי. זה לא, זה דמוקרטיה מסוג שונה. אוקיי? זה סוג שונה של דמוקרטיה. אתה לא יכול לצפות את אותן תגובות של דמוקרטיה סקנדינבית בטורקיה. זה לא ילך. זה אקלים אחר. זה סוג של צמח, אבל זה כמו, סתם אני אומר לך, איזשהו צמח שניתן למצוא את זה למשל בסקנדינביה, או קח את עץ הדקל, שים אותו לאמצע ורשה, האם זה יחזיק מעמד? בלב של ורשה יש עץ דקל אחד וזה מלאכותי. אוקיי? אז ככה זה גם דמוקרטיה וטורקיה, ככה אני רואה את זה, זה הסוציולוגיה, זה התרבות, אז לכן אל תצפה שום דבר מהעם. תצפה אם וכאשר יהיה איזושהי רפורמה בטורקיה, יהיה איזשהו שינוי יסודי בטורקיה, לטוב ולרע, תמיד תצפה שזה יגיע מלמעלה ללמטה. אוקיי? כפי שאתה טורק עשה, כפי שארדואן עשה. דרך אגב, עכשיו יש, אם אנחנו מזכירים פה איזשהו שינוי לרעה, למשל, עכשיו ראיתי בחדשות בטורקיה שבספרי לימוד טורקים יופיעו תכנים חדשים על השאלת הציונות ופלסטין. אני עוד לא הספקתי מן הסתם לקרוא את החומרים האלה, אבל אני מצפה שהם לא ידברו שם על חובבי ציון ועל הזכות של העם היהודי להתיישב בארץ מולדתו וכולי, נכון? אנחנו מצפים פחות או יותר למה אנחנו נקבל. אז את זה אנחנו נחכה לקרוא אצלך, אצלנו, כן. כשאתה תשים יד על החומרים, די ברור לנו לאן זה נוטה, ואפילו די ברור לנו למה עכשיו בדיוק הם צריכים את החומרים האלה בבתי הספר. חבל מאוד. כן, אבל זו המציאות עכשיו בטורקיה. דוקטור חי איתן כהן. יאנה רוג'ק. יאנה רוג'ק, אני יפה. מאוד שמח שאתה איתנו תמיד, ותודה על המאמרים ועל הרעיונות שאתם מוזמנים לעקוב אחריהם, תודה לכם. ואם תרשי לי, אז תודה לך על הבמה המכובדת שאתה מאפשר לי להתבטא. אנחנו כולנו, תודה רבה. תודה לך.